מצטרפים לעוד מהדורה של חדשות הפרלמנט, המועברת אליכם בשידור ישיר מהרצליה. במרכז המהדורה, דוח חדש שפרסם ארגון יוניסף בנושא מקומות ומרחבים בעיר ובשכונה. וכיצד משפיעים עלינו כילדים? אך תחילה, האיסור עליו יצאו בחודש ינואר האחרון, נציגי ועדת עירוניות של פרלמנט מייז בשכונת אלתרמן. ובעניין זה אני רוצה לדבר עם אלה שושן, נציגת הוועדה. שלום אלה. ערב טוב. איזה סיבה יש לילדים לצאת לסיור ברחבי העיר? במהלך הסיור שעשינו במתחם אלתרמן המתחדש, שמענו מבין החשיבה והפרקטיקה שמאחורי בנייה מתחדשת, פיתוח עירוני, פרויקטים ומבנים עבור הקהילה. וגם שמענו ממנו על תוכניות עתידיות לשכונה ולעיר בכלל. חשוב להגיד שבמהלך הסיור בהחלט היה נראה שיש חשיבה על מגוון האוכלוסיות בעיר, וביניהם גם על ילדים אשר מקבלים תשומת לב רבה בפרויקטים השונים. ועם זאת, אנחנו רואים חשיבות רבה להמשיך להשמיע את קולנו בכל נושא בתחום רלוונטי. אנחנו יודעים שיש לנו אוזן קשבת בעירייה ושיש לנו כוח להשפיע. תודה אלה. ארגון יוניסף פרסם לאחרונה דוח מקיף בנושא הסביבה הפיזית של ילדים וההשפעה על החיים שלהם. בדוח שסקר 43 מדינות ממוקמת ישראל במקום ה-39 בלבד. בשבוע שעבר התכנסה ועדת עירוניות של פרלמנט לדיון מיוחד בנושא. איתנו נציג הוועדה מצרפתי. שלום עדן. מה אתה יכול לספר לנו על הדוח הזה? חשוב לנו שהמבוגרים שמתכננים את הערים והשכונות שלנו יכירו את הדוח ויפעלו לשינוי הסביבה שלנו בהתאם. הדוח ארוך ומפורט, ואנחנו לא נגענו בכולו, אבל התמקדנו רק בנושאים שקשורים לעירוניות, בחלק שעוסק בהיבטים של טבע וסביבה, בנויה שיש מסביבנו, כי זה משפיע על החיים שלנו. אני מבקש מכאן לקרוא לכל מי שעוסק בתכנון שכונות וערים, ולהזכיר להם שאומנם הם כבר לא ילדים, אבל הם פעמים, ויש לקחת בחשבון את הצרכים של ילדים כאשר מתכננים את העיר או את השכונה הבאה. אם זה מקומות משחק שקוראים לבית שלנו, אם אלה דרכים בטוחות ללכת לבית ספר או למתנ"ס, מתנ"ס, שטחים ירוקים ועוד. הקריאה אכן נשמעה ואנחנו מקווים שגם תיושם. תודה רבה. עד כאן חדשות הפרלמנט להפעם, ניפגש במהדורה הבאה.